יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם הכל ידוחה והכל ישם חוכה והכל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם הכל ידוחה והכל ישם בחוכה והכל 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 יאמרו אין קדוש כשם הכל ידוחה והכל ישם בחוכה והכל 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 יאמרו אין קדוש כשם והכל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם הכל ידוחה והכל ישם חוכה והכל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם הכל ידוחה והכל ישם בחוכה והכל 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 יאמרו אין קדוש כשם הכל ידוחה והכל ישם בחוכה והכל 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 יאמרו אין קדוש ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח, והשם עלינו ברחמה וירביה. הערב כהודיה לקדוש ברוך הוא על הגאולה שתבוא מהרה השנה, בריאות איתנה וחכמה בתורה קדושה תדיר לכל בני משפחת מלכה וירימי ולכל עמו ישראל, אמן. יעקב בן אבנת אסתר ואשתו יזכו לעלות ברוחניות מעלה מעלה לברכה והצלחה בפרנסה. לעילוי נשמת חנניה בן סוליקה, פרלה בדונה ואליס בת פרלה, מנוחתם עדן. הערב גם לעילוי נשמת הוריי, מנוחתם עדן. אני ממשיך את השיעור שהתחלתי בהרצאה הקודמת בעניין האחים ביוסף, ונשאלת שאלה, כיצד ייתכן שיוסף סיבב צער באימה לאחיו בנימין על ידי שתמין את הגביע באמתחתו, בו בזמן שבנימין מעולם לא חטא כלפיו, הוא לא היה שותף כלל לחטא המכירה? דבר שני, מי הראשון מבין האחים שידע שצופנת פענח הוא בעצם יוסף? דבר שלישי, כיצד הגיבו השבטים כשנתגלה גביע באמתחת בנימין? דבר רביעי, מדוע בית המקדש נבנה דווקא בחלקו של בנימין? חמישי, איזו צניעות הייתה בשאול? ומדוע אין אסתר מגדת את עמה ואת מולדתה? שישי, כיצד זכה דוד המלך להיות רגל רביעית במרכבה? בשביעי, למה לא נקם דוד המלך בחייו בשמעי בן גרה שכללו כללה נמרצת, אלא רק בשעת מותו ציווה לשלמה בנו להוריד את שיבתו בדם שאול, ולא בדרך כלל אדם נוקה מיד? ואילו סמוך למותו מרגיש הכל הבל ומוחל וסולח.
יש קצת דיסטורשן, תשים לב. הלו? בתחילת הפרשה ניגש יהודה ודיבר עם יוסף קשות. וכל זאת למען לא ייקחו את בנימין לעבד במצרים. האם בנימין חשש מעונש כל אותו הזמן? במדרש מסופר, בשעה שיוסף סעד עם האחים, ישבו כולם בשולחן אחד. יהודה ראשון, לפי שהוא מלך, לאחר מכן ראובן וכן הלאה לפי הסדר. חוץ משניים שלא ישבו עם האחים, יוסף ובנימין. שכן אמר יוסף לבנימין, לך אין אמא וגם לי אין, לכן נשב יחדיו. ויאכלו וישתו וישכרו עמו. בספר הישר ממשיך לתאר מה קרה. יוסף פנה לבנימין, שאל אותו, כמה בנים יש לך? אמר לו, 10. אמר לו, מה שמותם? אמר לו את השמות. וכל השמות היו על מה שהרע ליוסף אחיו. הביא יוסף לפניו ספר מפת הכוכבים. אמר לבנימין, שמעתי שאתם העברים יודעים בכל חוכמה. הבט בספר הזה ותאמר לי איכן יוסף. התבונן בנימין ותמה מאוד. מה ראית? למה אתה תמה? אמר לו בנימין, רואה אני שאחי יוסף יושב איתי פה על הכיסא. אמר לו יוסף, אני אחיך. אבל אל תגלה את הדבר, כי נשאר לי דבר אחד לבדוק. אשלח אותך איתם, אתמין את הגביע באמתחתך, ואז רצוני לראות אם הם ילחמו וימסרו נפשם עליך, ורק אז יבחח, כי ניחמו על אשר עשו לי, ואז אני אתוודע עליהם. מכאן ברור שיוסף לא ציהר את בנימין, כי בנימין מלכתחילה ידע את כל העניין, וגם ידע שהוא לא יענש על הגניבה שהוא לא עשה. יתר על כן, בנימין ידע עכשיו שאחיו הוא מלך, וגם שתכף הוא יתגלה לאביו ולאחיו. יש אומרים שבנימין לא ידע בכלל שאחיו מכרו את יוסף. הוא רק ראה את הקטונת עם הדם, ושמע מה שאחיו סיפרו לי יעקב אביהם, חיה רעה חלתו. לפי זה יוצא שרק כרגע נודע לבנימין על המחירה עצמה ועל החלומות שהתגשמו. והנה כשהלכו בדרך, עצר אותם מנשה. למה ישבתם רעה תחת טובה? חיפשו בכל עסקים, מצאו את הגביע באמתחת בנימין. במדרש תנחומה אומר, היו השבטים מחבטים על כתפיו של בנימין. היכו את בנימין ואמרו לו, גנב בן גנבת, ביישת אותנו, כפי שאמך רחל ביישה את אביך כשגנבה את הטרפים. מה עשה בנימין? היה לו מה להשיב להם. יכול היה לומר להם, אני הגנב? אתם גנבתם את אחיכם ומחרתם אותו. אתם ציערתם את אבא 22 שנה. אך בנימין שתק.
בזכות זה הוא זכה לשכר עצום. בית המקדש נבנה בחלקו, ככתוב, בין כתפיו שכן. בגלל שהכו אותו בכתפיים והוא שתק, הוא זכה שבית המקדש נבנה בחלקו. מניין לקח בנימין כוחות עצומים לשמוע עלבונות בזמן שהאמת הפוכה, ובמקום להטיח את האמת באחים, שמע את עלבונו בשתיקה. הגמרא במגילה י"ג אומרת, רחל צנועה הייתה, אמא של בנימין, ומסרה את הסימנים בשקט, שלא התפרסם המעשה. זכתה ויצא ממנה שאול המלך, ובשכר צניעות שהיה בשאול, זכה ויצאה ממנו אסתר המלכה. רש"י אומר, שאול דור עשירי לבנימין, מרדכי ואסתר דור עשירי לשאול. רואים שהעניין העצום של שתיקה, השורש שלו ברחל אמנו, והיא הורישה את זה לשלושה מצאצאיה, בנימין, שאול ואסתר. ונרחיב את היריעה, בספר במדבר כתוב, לשפופם משפחת השופמי, לחופם משפחת החופמי. מבאר בעל הרוקח, בפסוק הזה מופיעות האותיות פה, באות מם, שש פעמים. האות פה מרמזת למי שיש לו פה ושותק. באות מם מרמזת למלכות. ומדוע שש פעמים? כיוון שמרומז על שישה מצאצאיה של רחל שידעו, היה להם פה ושתקו. נתחיל בשורש רחל אמנו. במעשה מסירת הסימנים ויתרה רחל על דבר עצום שאף אדם בעולם לא היה מוותר על דבר גדול כמו. רחל נתנה לאחותה לאה להיות האימא של כלל ישראל, שכל שושלת עם ישראל תצא מלאה. באותה שעה חשבה רחל שליעקב תהיה רק אישה אחת. לא עלה בדעתה שהוא יישא גם אותה, ובפרט אחרי שהיא מסרה את הסימנים. ברבות השנים, לאה קיבלה דודאים מראובן בנה. רחל לקחה אותם, ולאה בא בטענה, המעט קחתך את אישי ולקחת את דודאי בני? לאה אומרת לרחל, את לקחת את אישי, לא מספיק לך? את גם רוצה לקחת את הדודאים? רחל הייתה אמורה מיד להשיב לה, אני לקחתי את יעקב? הרי לא היית צריכה להינשא לו בכלל, אני ויתרתי לך. שתקה. אומר הרב שבדרון זכר צדיק ברכה, לאה בכלל לא הייתה מודעת שרחל ויתרה לה, שהיא מסרה לה את הסימנים. היא לא אמרה לה שזה הסכם בינה לבין יעקב.
שאם הוא ישאל אותך על הסימנים, אז תדעי זה בשביל שלא יחליפו אותי בך. מה היו הסימנים, אתם יודעים? מה היו הסימנים? חינה. נכון, שמים לכלה חינה? מה זה חינה? ראשי תיבות. חלה, נידה, הדלקת הנר. אלה שלושה דברים שאישה צריכה להקפיד עליהם. אז היא מסרה לה את הסימן. אמרה רחל ללאה, אלה מצוות של האישה, שהיא מסרה לה את הסימנים. גם כעת, רחל לא גילתה ללאה שהיא ויתרה לה, שהיא אפשרה לה בכלל להינשא ליעקב. מה עשתה רחל? שתקה. איזה תעצומות. גם לוותר, להפסיד שישה שבטים, לא להתחתן עם יעקב, וגם לסתום את הפה ולא להגיד שהיא ויתרה. זה תעצומות נפש שרק באמא רחל יש. השתיקה הזו, הכוח האדיר לגבור על היצר שבוער בפנים ורוצה להגיב, להתבייש ולשתוק, זה המשיך הלאה לשישה מהצאצאים של רחל, וכולם קיבלו שכר עצום. הראשון בנימין שמע אלבונו ושתק, קיבל על כך שכר עצום. אמרו לו גנב בן גנבת. שמו לו באמתחת בכוונה בשביל לבדוק אותם. הוא לא אומר אף מילה, מאשימים אותו באשמה חמורה מאוד. בזכות זה נבנה בית המקדש בחלקו. או וואי, איזה שכר מקבלים על שתיקה. ומדוע נבנה בית המקדש בחלקו של בנימין? כיוון שהוא נועד לכך. למה נועד לכך? מי נועד לכך? בית המקדש נועד לכך. השם יתברך ירחם על עם ישראל. איך? הוא בונה בית מקדש, מקום של רחמים על ישראל, לכפר עליהם. איפה יבנה? אצל שבט שלא ריחם על יוסף? אי אפשר לבנות מקום של רחמים אצל הלא מרחמים. רק אצל בנימין אפשר היה לבנות. והמדרש אומר, בין כתפיו שכן, זכה בנימין שבין המקדש, בית המקדש ישכון בחלקו, על שהיכוהו בין כתפיו ושתק. ועל כן האבן האחרונה בחושן, שמה ישפה, והיא כנגד בנימין, יש פה ושותק. השני שזכה למעלת השתיקה זה שאול המלך. הוא הלך לחפש אתונות שעבדו לו. בדרך נכנס אל שמואל הנביא להעזר בו, ולפתע הוא מתבשר שהוא יהיה מלך על ישראל. הלך לחפש אתונות, הוא מצא מלוכה. בדרך חזרה פגש שאול את הדוד. שאל אותו הדוד, איכן היית? אמר לו, חיפשתי ומצאתי את האתונות. ואת דבר המלוכה לא סיפר לו, ששמואל הנביא המליך אותו למלך. והגמרא קורא למעשה הזה צניעות.
המהרש"א אומר, שאול לא פרסם מעלתו. יהללך זר ולא פיך. מה השכר העצום שקיבל? מלוכה. על צניעות ועל שתיקה. שניים נוספים מזרעה של רחל, יונתן ומיכל. שניהם הילדים של שאול. יונתן עזר לדוד לברוח מאביו, בו בזמן שהוא ידע שהוא צריך להיות המלך אחרי אביו שאול. והסכים לוותר על המלוכה ולהיות משנה לדוד המלך. ולא הסגיר את דוד לאביו ושתק. ומיכל סיעל דוד בעלה לברוח ושתקה. בעוד שניים צאצאי רחל אמנו, מרדכי ואסתר. הם משלימים את ששת הצאצאים של רחל ששותקים. אין אסתר מגדת מולדתה. מבאר עץ יוסף, הלא אסתר יכלה להתפאר שהיא מגזע תרשישים, בת מלכים, משאול המלך, אבל היא לא התהדרה בכך. שנים רבות חשב אחשוורוש שאין לה שום ייחוס. הוא לא ידע אפילו מאיזה עם היא. רק בסוף, כשמרדכי ציווה, גילתה אסתר שהיא יהודייה מצאצאי שאול המלך. ואז פנה אליה המלך ביתר כבוד, אסתר המלכה. המסקנה מכל זה, על שתיקה, על צניעות, לא להתהדר בכבוד, קל וחומר לא לפגוע בשני, אפילו שהאמת עמך, זוכים על ידי זה לשכר עצום, למלוכה ולבית המקדש. דוד המלך, הייתה לו גם שתיקה מופלאה ומתן שכרה בצידה. בזוהר הקדוש מבואר שדוד המלך, למרות כל איסוריו, ביזיונות ממשפחתו, חשבו שהוא ממזר, רצו להרוג אותו, משפחה. הרדיפה של שאול המלך אחריו, אבשלום בנו שמרד בו ורצה להרוג אותו, ועוד כהנה וכהנה. מכל מקום הייסורים הקשים ביותר שלו היו משמעי בן גרה. שמעי בן גרה היה ראש הסנהדרין. כשברח דוד המלך מבנו, קילל אותו שמעי כללה נמרצת. ועיפר אותו בעפר לעיני כולם. כל הייסורים שעברו על דוד בימי חייו והביזיונות, זה היה קשה מכולם. בילקוט שמעוני מבואר, מה אמר שמעי? מה זה כללה נמרצת? ראשי תפות. הוא אמר על דוד המלך, נואף הוא, מואבי הוא, רוצח הוא, צורר הוא, תועבה הוא. ככה בפנים לעיני כל ישראל. דוד המלך הושפל עד התהום. ואיך הוא הגיב? שתק. מה הוא קיבל על כך? אומר החפץ חיים בשם חכמים זיכרונם לברכה,
באותה שעה זכה דוד המלך להיות רגל רביעית במרכבה, בזכות השתיקה. הגמרא בברכות אומרת שיש שלוש רגליים לכיסא השם, והם אברהם, יצחק ויעקב. אבל במרכבה יש ארבע רגליים. כמו כן אומר השל"ה הקדוש, אף על פי שאין קוראין אבות אלא לשלושה, אברהם, יצחק, יעקב, מכל מקום אין במרכבה פחות מארבעה. וכיצד זכה לזה דוד? קיבל על עצמו את הדין באהבה. השם אמר לו כלל. עבדי דוד רצו לפגוע באותה עת בשמעי, ולא הניח להם דוד המלך לקנות לכבודו, אלא קיבל על עצמו הדין באהבה. ואמר, השם אמר לו כלל. אז תמוה, למה בשעת פטירתו ציווה דוד המלך לשלמה בנו על שמעי בן גרה, לא תנקהו, והורדת את שיבתו בדם שאול. בדרך כלל אדם נוקם ונותר, אמרנו מיד שפוגעים בו, אבל בחלוף שנים רבות מוחל וסולח, ובפרט אם זה סמוך למיטה, מי מתחשבן? עומד לעמוד בפני בית דין של מעלה, עכשיו הוא מתחשבן? מי עוד לא חיסלתי אותו? מה הולך פה? הרי אז מרגישים שכל העולם הבל הבלים, ודאי אינו נוקם. וכאן דוד המלך דווקא בשעת מותו מבקש בקשה זאת, אל תנקהו. והורדת את שיבתו בדם שאול. מבאר הרב משה חגיז, זכר צדיק לברכה, באור עצום. דוד המלך פחד שמא יענה שמעי לעולם הבא, כי הוא לא קיבל עונש פה. עדיף לו שיענש בעולם הזה לטובתו, ולא לעולם הבא. וכך סיבב הקדוש ברוך הוא, שיצא שמעי בן גרה מירושלים, עבר על מצוות שלמה המלך ומת, וכופר עוונו. דוד המלך אמר לשלמה, ועשית כחוכמתך. מה הייתה החוכמה של שלמה? הוא אמר לשמעי בן גרה, אני אוסר עליך לצאת מירושלים. שלוש שנים הוא לא יצא מירושלים. אבל יום אחד הוא הלך אחרי בעלי חיים שזזו לו קצת מהגבול, ואז תפס אותו שלמה המלך, אמר לו, בן מוות אתה. וככה חיפרו לו, בעולם הזה ולא לעולם הבא. אז הדבר הוא עצום. לא די שדוד המלך לא נקם בשמעי בן גרה, אלא גם דאג לטובתו שלא יענש בעולם הבא. וזו הסיבה שבמרכבה הושלם חסד אברהם, גבורה יצחק, תפארת יעקב ומלכות דוד. ארבע רגלי המרכבה. בשעה שעולבים אדם והוא שותק, ובפרט שיש לו מה להשיב, והוא יכול להכות את שיני הפוגע, והוא שותק, זו גבורה שאין כמותה. ועל זה מקבלים גדולי עולם שכר עצום. תולה ארץ על בלימה, כל העולם עומד בזכות מי שבולם את פיו בשעת מריבה. ב-11
במסכת שבת פ"ח, תנו רבנן, הנעלבים ואינם עולבים, שומעים חרפתן ואינם משיבים, עושים מאהבה ושמחים בייסורים, עליהם הכתוב אומר, ואוהביו כצאת השמש בגבורתו. הגמרא מבארת, לא מספיק לשתוק ולשמור את הכעס בפנים, אלא הגמרא מדברת על אדם בדרגה כה גבוהה, ששומע חרפתו, מאדים מבושה ושמח בייסורים. באותה שעה הוא שמח. זה אהובו של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. זו גבורה עצומה. אם הוא יכול לשמוח בשפלות שמשפילים אותו, זה עוד שהוא מאמין בקדוש ברוך הוא ב-100%. שאין החבר הזה מזיק לו, אלא הקדוש ברוך הוא שלח אותו לרומם אותו בניסיון. ניסיון מלשון נס להתנוסס. והדרגה כל כך גבוהה, עד שהגמרא בחולין פייטט אומר ריבי אלעה, אין העולם מתקיים אלא בשביל מי שבולם את פים בשעת מריבה, שנאמר תולה ארץ על בלימה. והאור יהל אומר, ישנם שני מאמרי חכמים שמורים על שורש אחד, שהעולם יכול להתקיים בזכות אדם אחד. אדם שעומד בניסיון זוכה להיות ממש כמו רבי חנינה בן דוסה, שכל העולם היה קיים בזכותו. והוא נחשב כאילו גדול הדור. ואם לא די בכך, מבאר החפץ חיים, עד כמה צריך אדם לשמוח להיות מאושר שמעליבים אותו. כתוב במסכת ראש השנה יוצן, אמר רבא, כל המעביר על מידותיו, מעבירים לו על כל פשעיו. שנאמר נושא עוון ועובר על פשע. למי הקדוש ברוך הוא נושא עוון? למי שמעביר על פשע שנגדו. אם ימחקו לאדם עבירה אחת בלבד, כבר כדאי לו לשתוק. אם על כל שתיקה מוחקים לך רק עבירה אחת, כדאי לשתוק על עבירה אחת. אם האדם היה יודע מה העונש עליו אחד, היה מוכן לקבל איסורים של איוב 70 שנה. איוב עם כל האיסורים שלו זה היה רק שנה. 10 ילדים מתו לו בבת אחת, הוא נהיה עני מרוד לגמרי, איבד את כל ממונו, וכל גופו הוא קה בשחין. שנה. וזה נקרא איסורי איוב. אם אדם יראה מה העונש עליו אחד שהוא עבר, הוא יהיה מוכן להחליף אותו ב-70 שנה איסורי איוב, לא לקבל את העונש שם. אז לא כדאי בשביל עבירה אחת לשתוק, אם זה מוחק רק עבירה אחת. אבל מה כתוב פה? שאם אתה שותק ממש כמו שדיברנו, מוחלים לך על כל העוונות, ולא רק זה, כל העולם מתקיים בזכותך, ואתה נחשב גדול הדור. שמעתם דבר כזה? אדם יכול לזכות בין רגע. בין רגע. צריך לצאת במחול, לרקוד, לתפוס את המעלים ולרקוד איתו. אוקיי? לפי זה נבין. אדם השותק מאדים מבושה, ולא רק זה, אלא שמח בייסורים, זה נקרא אוהביו כצאת השמש בגבורתו.
ואיך אפשר לשמוח בייסורים כאלה? אם מודיעים לך מן השמיים שמחקו לך את כל העוונות, אתה לא שמח? זה שבא ועניב אותך, אתה שתקת? זה מלאך כפרה. מחקו לך את כל העוונות. אז איך אפשר לא לשמוח? יש אפשרות שתענה לו ותפסיד את כל זה. ולא ימחלו לך על כלום, ואולי תסתבך בעבירות חדשות. תתקלל ותאמר ותזה ותזה ואולי תקף. מי יודע לאן זה יגיע? ברגע אחד, חיים ומוות, ביד הלשון, שתיקה. טוב, עכשיו אני אראה לכם קצת מחוכמתו של יוסף הצדיק. יש כמה דברים שנוגעים גם לנו, מה שקורה עכשיו. כתוב, וילקט יוסף את כל הכסף הנמצא בארץ מצרים. ויתום הכסף מארץ מצרים, לא השאיר להם פרוטה לפורטה. כולם תפרנים. איפה הכסף? אצל יוסף. וילקט יוסף את כל הכסף הנמצא בארץ מצרים. ויתום הכסף מארץ מצרים. המהר"ל דיסקין, זכר צדיק ברכה, אומר, מה הייתה החוכמה המרובה של יוסף לצבור את כל הכסף של מצרים בשנה אחת? המצרים באו לבקש אוכל. אמר להם יוסף, קחו בהקפה, תשלמו בעוד חודש. קנו בהקפה, קונים, קנו גם להם וגם לבקר ולמקנה. חלף חודש, זקוקים עוד פעם לאוכל. נתן להם יוסף עוד פעם בהקפה. דאג שהחוב יתפח. וכשהיו צריכים לשלם, הכסף לא הספיק. מה עשו? ויביאו את מקניהם אל יוסף בתמורה לכסף. אין להם כסף מזומן, הביאו את הבקר במקום כסף. מה החוכמה? החוכמה שיוסף יאכיל את הבקר על חשבון המצרים. אם היה אומר להם, אתם רוצים לאכול, תביאו לי את הבקר, הוא היה צריך להאכיל את הבקר. ככה הם יאכילו את הבקר. ובסוף הם גם מסרו לו את הבקר. אחרי שהבקר נהיה כמו שצריך, הביאו לו את הבקר בשביל החום. ולכן כתוב בפסוק, וינהלם בלחם בכל מקניהם. איך הוא ניהל אותם בלחם? אתם רוצים לחם? בשביל לקחת להם את כל מקניהם. בשנה אחת בלבד. המצרים מודים בפה מלא, תם הכסף ומקנה הבהמה. כך כתוב בפסוק, תם הכסף ומקנה הבהמה, אין להם כלום, לא כסף ולא בהמות. בפסוקים מתואר באריכות שהמצרים התחננו ליוסף שייתן להם אוכל, אפילו שתם הכסף. אבל מה התמורה? אמרו לו, אנחנו מוכנים להיות עבדים לפרעו. ולא עוד, אלא שמכרו את כל האדמות. אחר כך כתוב, ואת העם העביר אותו לערים מקצה גבול מצרים ועד קצהו. למה? אומר רש"י, לזיכרון
שאין להם עוד חלק במצרים. אין כסף, אין בהמות, אין אדמות, וגם תזכרו שכבר אין לכם חלק במצרים בכלל. אתם גרים. פלא, מה יצא לו מזה? למה הוא צריך לקחת את תל אביב, להעביר לסדרות, בסדרות לאלת, באלת לטבריה? למה הוא צריך לעשות את זה? מה נפקא מינה? ודבר אחד מוזר יש, רק אדמת הכהנים לא קנה. כי חוק לכהנים מעת פרעה. לכהנים המצריים הוא השאיר להם את האדמה. לא נגע בהם. למה אותם לא עביר ממקום למקום? אחרי שנתיים של רעב, נפסק הרעב בזכות יעקב אבינו, נתן יוסף למצרים זרעים לזרוע, וקבע איתם הסכם. והיה בתבואות, ונתתם חמישית לפרעו, וארבע ידות יהיה לכם. 20% תביאו לפרעו, 80% נשאר לכם. מה לומדים מזה? חולין דף סמך. יוסף עשה הכל לשמור על הכבוד של האחים שלו. וואו, יוסף שסבל מהאחים את הסבל הגרוע הזה שמכרו אותו לעבד, רצו להרוג אותו, הוא שומר על הכבוד שלהם. וואו, איך הוא שומר על הכבוד שלהם? בשביל שהם לא יחשבו גרים. הוא עשה את כל המצרים גרים, שינע אותם ממקום למקום. אז אתם לא יכולים לצחוק על האחים שלי שהם גרים, באו מארץ כנען, ולזלזל בהם. בדרך כלל מזלזלים בגרים, כן? הוא דאג שכל מצרים יהיו גרים ולא יוכלו לזלזל בהם. לא רק זה, הוא גם, אתם רוצים לאכול? תעשו ברית מילה. מה הקשר לאכול עם ברית מילה? הסברנו כמה דברים בהרצאה אחרת, אבל הוא רצה שהם לא יהיו שונים מהאחים שלו, שלא יזלזלו בהם. אתם מהולים, כי הם מזלזלים הגויים במהולים, וגם הם יהיו מהולים. כל זה בשביל הכבוד של האחים שלו, שלא יזדלזלו בעיני המצרים. לא יאומן כי סופר. מה זה? אחרי כל מה שהם עשו לך, האחים האלה, אתה דואג להם עד כדי כך שאם יבוא איזה מצרי ויזלזל, אז אתה לוקח מיליונים. ועושה להם הגירה מרצון, מה שמדברים עכשיו, הגירה מרצון. וואי וואי וואי, בלי רצון. אם זה היה בזמננו, בגץ היה מונע. מוסיף המהריל דיסקין, למה הוא לקח מהם את כל הבהמות? תן להם לעבוד עם זה. למה לקח מהם? אומר שלא ישחקו ויתעללו באחים שלו שהם רועי צון, ורועי צון זה תועבת מצרים. אבל מי שאין לו צון לא ישחק על מי שיש לו. טוב, עוד לא הבנו, אבל למה הוא חילק ככה שהם יתנו 20% לפרעה ו-80% אצלם? ולמה הכהנים המצרים נשארו בבתים? אז בואו נבדוק מה קרה עם כל הכסף.
הגמרא בפסחים קוף יוד ט במסכת סנהדרין קוף יוד אמרו חכמים זיכרונם ברכה, כל הכסף והזהב שהיה בכל העולם הגיע למצרים, שנאמר בכל הארץ באו מצרימה, מכל העולם, כי הרעב היה בכל העולם. מדוע עשה השם כך שכל העולם ירעב? הזוהר הקדוש מקץ אומר, הקדוש ברוך הוא סובב רעב גדול כדי לקיים את ההבטחה לאברהם, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. עם ישראל לאחר 210 שנים במצרים נטלו את כל הכסף שהגיע למצרים, וכל הכסף שהגיע למצרים הסתובב בשביל שהם יצאו ברכוש גדול. יוסף עשה שלוש אוצרות מהכסף הזה. את האוצר הראשון, שליש, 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 האוצר הראשון מצא אותו מקורח, עשיר כקורח. שליש מהכסף שבעולם היה אצל קורח. איך הוא הגיע לקורח? הוא היה ממונה על האוצרות של פרעו. האוצר השני נמצא על ידי אנטונינוס. אנטונינוס, שהיה קיסר ולמד אצל רבי, הוא היה שולח מהכסף הזה תיבות, תיבות מלאות זהב לרבי כל פעם. רבי היה עשיר בעצמו, עשיר גדול. אמר לו, לא צריך את הכסף. אמר לו, לא, לא, תשמור את זה לא בשבילך, בשביל עם ישראל שיבואו אחריך, שתשלוט רומי הרשעה, כדי לבטל את הגזרות שלהם, תצטרכו הרבה כסף לשוחד. אז הוא נתן לו כמויות של כסף ממה שהוא מצא במצרים. ושליש אחרון למי נשאר? לצדיקים לעתיד לבוא. יש להבין? איך ייתכן הדבר שקורח ואנטונינוס נטלו את הממון? בזוהר כתוב מפורש שהממון הזה הוא ביזת מצרים. ועוד יותר כתוב, ויבא יוסף את הכסף בית הפרעו. אם כן הכסף מגיע לאוצר המלוכה, אז איך כתוב שהוא הוטמן על ידי יוסף ומצאו אותו אחר כך? האם יוסף לקח כסף מפרעו בלי רשות? חלילה. הרי אפילו העגלות שהוא שלח לאביו זה היה על פי פרעו. וגם מזון לאחים הוא נתן, כל אחד לפי ביתו. אז איך הוא התמין? השפתי כהן מבאר, היו שני אוצרות של כסף. אחד זה הכסף של המצרים, הכסף השני זה מה שהצטבר מן העולם. הכסף של המצרים היה שייך לפרעו, לכן כתוב, ויבא יוסף את הכסף בית הפרעו. זה הממון שיצאו ישראל בזת מצרים. זה הרכוש הגדול שלקחו ישראל. זה היה הכסף של המצרים בלבד.
אבל הממון של שאר העולם היה שייך ליוסף, ולכן הוא התמין אותו. למה הוא שייך ליוסף? פרעה ראה בחלום שיבולים ופרות עולות מן היאור. היאור הוא במצרים, זה הנילוס. אז בחלום של פרעה היה רעב וסובה רק במצרים, לפי החלום. לכן רק הממון של מצרים שייך לפרעה. זה היה החלום. אבל יוסף הוסיף פרט נוסף בפתרון החלום. הוא אמר ככה, 7 שנים באות, צבע גדול בכל ארץ מצרים. הסובע יהיה רק במצרים. אחר כך הוא אומר, וקמו 7 שני רעב אחריהן, ונשכח כל הסבע בארץ מצרים, וחילה הרעב את הארץ. כלומר, הארץ זה כל העולם. בכל העולם יהיה רעב. וזה שייך ליוסף. זה לא היה בחלום של פרעה. והממון הזה הוא התמין. סוף דבר לומדים מכאן, הקדוש ברוך הוא סובב רעב עצום כדי להקדים תרופה למכה, להכין את ביזת מצרים וביזת הים. התורת חיים משלים את המעגל ומבאר שגם יוסף הכשיר את הקרקע לקראת יציאת מצרים. זאת אומרת, הוא דאג לעוד 210 שנה שעם ישראל יצאו ברכוש גדול. מדינות עושות תוכנית חומש, רק יכולות להסתכל 5 שנים הקרובות. יוסף מסתכל 210 שנה קדימה. איך הוא יקיים את ההבטחה של הקדוש ברוך הוא לזרעו של אברהם? אז בנוסף לדאגה לאחיו בשנים הסמוכות לירידתן למצרים, הוא עשה פעולות לתכלית האמיתית, שבעוד 210 שנה, כשהם יצאו, יהיה להם את הכסף שהובטח. בספר תורת חיים מאיר באור יקרות, למה עשה הסכם יוסף עם המצרים? 80% לכם, 20% לפרעה. על עם ישראל נגזרה גלות 430 שנה. למעשה, הם ירדו למצרים 210 שנה. בעבודת הפרך הייתה 86 שנים. משה היה בן 80 שנה בזמן יציאת מצרים. אהרון אחיו גדול ממנו 3 שנים. ואחותו מרים בעוד 3 שנים. אז כשהוא היה בן 80, היא הייתה בת 86. נמצא שמרים הייתה בת 86 שנים בדיוק ביציאת מצרים. ועבודת הפרך התחילה מתי שהיא נולדה. לכן קראו לה מרים, בגלל וימררו את חייהם. התחילה מרור, אז קראו לה מרים. אז מרגע שהיא נולדה, עד שיצאו ממצרים, היא הייתה 86. אז כמה עבדו בפרך? 86. מתוך 430 כמה זה? 1/5 בדיוק. 86
כפול 5, 430. ויתר הקדוש ברוך הוא על 4/5 של עבודת פרך, ונטל רק חמישית. כמו שיוסף ויתר למצרים על 4/5 ונטל רק חמישית. אמר להם, זה אתם תשמרו לכם בחמישית לפרעה. למה זה קשור זה בזה? סוד העניין מתבאר על פי החלום של שר המשקים. מה הוא ראה בחלום? גפן עם 3 שריגים, והיא כפורחת, וכוס פרעו בידי. אומר המדרש, כל החלום על הגאולה של ישראל. כיצד? גפן זה עם ישראל שנמשלו לגפן. 3 שריגים, משה, אהרון ומרים, הגואלים של עם ישראל. והיא כפורחת, הגפן פורחת, זה הפריח את הגאולה של עם ישראל. במהירות פרחו וגדלו ענבים, להודיע על מהירות הקץ, חישב השם את הקץ, הוריד קץ, קץ זה 190, הוריד. וכוס פרעה בידי. מכאן תקנו לנו 4 כוסות. בפסח. למה? כי השם ויתר על 4/5. 86 שנה זה מניין כוס. אז הוא ויתר על 4. זכינו ל4 כוסות של גאולה. מה קשורה? הכוס של פרעה ל4 כוסות בפסח. וגם כיצד פרעה שותה בכוס? כוס זה לאנשים פשוטים. מלך שותה בגביע, הרי יוסף היה לו גביע. אז איך כתוב בחלום שהיה לו כוס? ולמה נקטה תורה אצל צופנת פענח יוסף גביע בפרעוקוס? אלא הכוס רומזת לישועה. כוס ישועות אסה. ובשם השם אקרא. וכוס בגימטריה 86. הבין יוסף מהחלום של שר המשקים, שהוא ראה בחלום 4 פעמים כוס. שהקדוש ברוך הוא יוותר 4/86 של שעבוד. בעם ישראל השתעבדו רק כוס אחת 86 שנים. ולכן במהירות פרח העץ וגדלו הצמחים וצמחו הענבים להודיע על זירוז הגאולה. מסיבה זו שותים בליל הסדר 4 כוסות כהודעה מעומק הלב על ביטול 4 פעמים כוס שנים שהיו ישראל צריכים לעבוד עבודת פרך במצרים. מה שמים בתוך הכוס? יין ישן. כמה גימטריה של יין ישן? 430. להדגיש, במקום לעבוד שנים רבות כמניין יין ישן, ויתר הקדוש ברוך הוא על 4 ידות ונשתעבדו רק כוס שנים. עכשיו יובהר בארץ, כל הפעולות של יוסף עם המצרים היה להכשיר את הגאולה בעוד 210 שנים. יוסף ידע בבוא היום יבוא השר של מצרים לקטרג ויגיד, עבדו רק 86 שנים. איך הם יצאו בטרם עת? לכן טרח יוסף הצדיק טרחה גדולה לקחת את כספם של המצרים, והכל בכדי לקנות אותם עבדים לפרעה,
והעביר אותם מאדמותיהם, שיהיו גרים בארץ מצרים, וגם עשה איתם הסכם. קחו לכם 4 ידות מהתבואה, ותנו רק 5 לפרעה. מה התוכנית בזה? חכמים זיכרונם לברכה אומרים במדרש, והנה מצרים נוסע אחריהם. לא כתוב המצרים, אלא השר של המצרים, השר של מצרים, רדף אחרי בני ישראל. יוסף עשה כל השתיק אותו מהכתרוג העתיד. למה? כשהוא יבוא ויקטרג, יהיה מה לקדוש ברוך הוא לענות לו. כשם שעם ישראל היו עבדים לפרעה, ככה מצרים היו עבדים ליוסף. כשם שעם ישראל היו גרים במצרים, המצרים היו גרים בזמן יוסף. כשם שביטר יוסף על 4 ידות, כך אני מוחל לבני על 4 ידות, ואני אוציא אותם בטרם עת אחרי כוס שנים. זה מה שכתוב. הים ראה וינוס, אמרו חכמים, ראה ארונו של יוסף ונס. למה נס הים דווקא כשראה את הארון של יוסף? כיוון שטען השר של הים, עדיין לא הגיע הזמן. ישיב לו הקדוש ברוך הוא, זה הארון של יוסף שביטר על 4 ידות, גם אני מבטר לבניי, מידה כנגד מידה. כיוון שכך, יוסף לא קנה את אדמת הכהנים. למה? הוא צפה ברוח הקודש, שבט לוי לא ישתעבדו במצרים. ולכן, גם כאן השתיק יוסף את הכתרוג של השר של מצרים. השר טען, נגזרה גזרה על כל ישראל, גר יהיה זרעך, הכוונה כולם, זה כולל את כולם. למה שבט לוי לא משתעבדים? אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני מוחל להם מידה כנגד מידה. כמו שיוסף ויתר לכהנים המצרים, ככה אני מוותר לשבט לוי. מוסיף התורת חיים, הקדוש ברוך הוא לא ויתר לגמרי על גזרת 430 שנה. 4 חלקים, הוא ויתר, נכון? הוא ויתר במצרים, אבל לא ויתר לגמרי, כי מידת הדין לא שותקת. כיוון שהם ירדו לממתת שערי תומעה, ולא יכלו לשהות יותר, היו מוכרחים לצאת מיד. ולכן נגזר עליהם גזרה, 4 גלויות במיה. בבל, מדי ופרס, יוון ואדום, עד עכשיו 2000 שנה, כולל ביידן. והדברים יומתקו, על פי דברי חכמים במדרש, כל הגלויות נקראות מצרים, מלשון מצר, והם ההשלמה לגלות מצרים. וזה התבהר להפליא, בשעה ששאל משה רבנו את הקדוש ברוך הוא, ואמרו לי מה שמו, מה אומר עליהם? משה שואל, עם ישראל יבוא, ישאלו אותי, מי שלח אותך? מה שמו, תגיד לנו. מה אני אומר להם? אמר לו הקדוש ברוך הוא, תגיד להם, אהיה אשר אהיה שלחני. מה פירוש? אומר המדרש, אהיה עמם בגלות זו,
כפי שאהיה עמם בגלויות נוספות. אז רואים שרמוז שיהיה עוד גלויות בהמשך. שאל משה רבנו, למה אני צריך להזכיר להם בעיצומה של עבודת פרך עוד גלויות נוספות? אמר לו השם, יפה אמרת, כה תאמר לבני ישראל, אהיה שלחני עליכם. ותמוה, אז למה הקדוש ברוך הוא הזכיר לו ארבע גלויות, דיה לצרה בשעתה? אלא הקדוש ברוך הוא השיב למשה, כיצד עם ישראל יוצאים בטרם עת אחרי כוס שנים של שעבון נורא בלבד? הוא אומר לו, זה נשאר חוב, אבל אני אומר את זה רק לך, שיש עוד ארבע גלויות ואני חישבתי את הקץ. זה אתה לא צריך להגיד להם, אתה תגיד להם רק יהיה שלחני, לא יהיה אשר יהיה. רואים כמה חכם היה יוסף, כמה צדיק, כמה אוהב את אחיו למרות מה שעשו לו, ודואג להם עד כדי טרטור של המצרים, למול אותם, ומה לא, לקנות אותם לעבדים ולעשות הכל, ולאסוף את כל הכסף, ולדאוג שיצאו ברכוש גדול, וכו' וכו' וכו'. מזרעה של רחל אמנו. תראו מי עמידה רחל אמנו. לא יאומן כי יסופר. אז זאת אומרת, אנחנו רואים בפרשיות, מי שלא מתעמק, ואנחנו רק מלמעלה עכשיו, אז קורה כל שנה ולא, עדיין לא ירד לעומק הדברים, להבין מה, מה, מה נמצא בתוך המילים שאנחנו לומדים. אם כן, רואים שיש את המצב הזה גם היום. מה זה הסדר העולמי החדש? לקחת לכם את כל הכסף, ואתם תהיו מאושרים ותהיו עבדים של האליטה. זה לא יוסף עושה, זה קלאוס שוואב למד בקיסינג'ר, ימח שמו וזכרו, היה רבה שלו, ברוך שפטרנו מעונשו של זה. אז זאת אומרת, זה אותו דבר. וגם עכשיו במצרים עשו הגירה בלי רצון, ועכשיו גם פה יש כמה שאומרים שצריך לעשות להם ככה הגירה מרצון, מה שנקרא פעם טרנספר. אז רואים שדברים בהיסטוריה רק משנים דמויות ומטרות, אבל הכל נשאר אותו דבר. פוליטיקה זה פוליטיקה. פרעה מורידים אותו מהכיסא, כי מה פתאום שהוא יעשה רע ליוסף וזרעו שפרנסו את כל מצרים? אבל אחרי שלושה חודשים שזרקו אותו מהכיסא והיה כל מלך חדש, נתחדשו גזרותיו ונהיה שונא ליהודים, התהפך עליהם לגמרי בשביל לא להפסיד את הכיסא, רק הכיסא גדל ממכה. תראו מה עושים בשביל כיסאות. ועכשיו התבררו הכיסאות האחרונים של הבגץ הפוליטי. לא דין ולא דברים ולא בטיח. הכל בשביל להפיל את הימין. אבל ימין ושמאל זה רק חול וחול. זה לא, אין שוני גדול. אין שוני, אתה מרים גבות. אין, זה חילונים וזה חילונים. אף אחד לא דואג ליהדות. אף אחד לא מזכיר את השם יתברך. בקושי מדי פעם בשביל החרדים אומרים ברוך השם. אבל אוכלים נבלות וטריפות וחזיר, ולא מתפללים ולא כלום, שום דבר. כל המנהיגים חרית ברית. אבל אנחנו צריכים להתפלל. אתם יודעים מי צריך להגיע?
יוסף. עוד פעם הוא צריך להגיע. משיח בן יוסף. מצאצאיו של יוסף. מי ילחם בעשיו באדום ב-United States of America and Europe? מי? מי? תכף הם יתהפכו עלינו. תכף. מי? משיח בן יוסף. רק הוא. אז אנחנו מחכים. יש כאלה מחכים לבחירות. אנחנו מחכים למשיחים. משיח בן יוסף ומשיח בן דוד. ואז יהיה כל ההבטחות של הנביאים הנפלאות, שאין לנו אפילו דמיון לשער. כמה טוב יהיה. מספיק שנחיה 1,000 שנה. זה הזמן, זה הזמן. תוך 10 שנים אנחנו נגלים. רבנו בחיה כתב במפורש. אבל צריך להיות מוכנים. פתאום יבוא האדון אליך לא, ואם אתה לא מוכן, איי איי איי, כבר אי אפשר יהיה לעשות תשובה. כי אם הוא בא, נתבררה האמת, אז זה כבר, זה לא בבחירה, זה כבר אין לך ברירה. אלא אם כן אתה רוצה להיות כמו פרעו, שלמרות המכות הוא מכחיש אותן. יהיו כמה כאלה, יהיו כמה. אלה מקפלן. אבל אנחנו מאמינים בני מאמינים, נכון? אנחנו מאמינים בני מאמינים. אין לנו על מי להישען, אלא אלא על אבינו, אבינו שבשמיים. אנחנו מאמינים בני מאמינים, אין לנו על מי להישען, אלא אלא על אבינו, אבינו שבשמיים. נפלא, ככה לקבל פני משיח יהיה שמחה גדולה. לא נוכל להפסיק מלשמוח. לא נוכל להפסיק מלשמוח. אין, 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 אין. בדמיון, אין, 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 אין. אני רוצה רק להזכיר פה משהו שנתבקשתי. ארגון שופר מדפיס עכשיו ספר שהוא נקרא 4 ספרי מוסר בכרך אחד. ויש בהם את הספר שנושעו ממנו רבים, שערי תשובה של רבנו יונה גירונדי ואורחות צדיקים ומסילת ישרים ותומר דבורה, הכל בספר אחד. הספר הזה יחולק חינם, כמו שאנחנו מחלקים, אתם רואים בכל ההרצאות, ועלות הספר בהוצאה מיוחדת עולה בערך, מה שאנחנו מזמינים, 200,000 ש"ח. מי שיתרום 5,000 ש"ח לעילוי נשמת, להצלחה, לכל סיבה, לזרע חי וקיים וכו', יזכה להקדשה בהוצאה הנוכחית למה שהוא רוצה. אז מי שירצה יוכל לפנות לארגון שופר ולזכות. לא כולם זוכים לתת צדקה לדבר טוב, וזה נקרא זיכוי הרבים. אדם שמזכה את הרבים, יש לו חלק גדול בעולמות העליונים. הפלא יועץ חיבר את הספר שלו, כיוון שהוא הבין שאדם צריך להגיע לעולם האמת עם זכות לרבים. לכן הוא כתב את הספר, פלא יועץ, שהספר יסתובב בעולם ויזכה תמיד את הרבים. אז הוא לא מת. הוא לא מת. ספר חי, זה הוא חי, זה דבריו. מי שמשתתף בהוצאת ספר, הספר מתגלגל. בזכויות הספר וקריאתו, ומה שילמדו ממנו וישתנו, הכל שלו. אז מי שרוצה, שידע. כן, שאלות בבקשה. כן, תן לו בבקשה. אמרת על העניין הזה של אם משפילים מישהו, אז אם הוא שותק בעצם, זה מפריע לי בעצם. נו, זה בסדר, צריכים לשמוע אותך באנגליה.
אם הוא שותק, אז כאילו נמחה לו כל העוונות. נכון. עכשיו, אם אני בא ו... אם אני בא... אם אני בא עכשיו מולך ואומר עליך דברים לא נכונים ומשפיל אותך מול כולם, אז אתה לא עונה לי בכלל? השפילו אותי שס עד היום, ולא טיפלתי בהם בכלל. מיעדתי בכמה רבנים ש... אבל אתה רוצה שהם ידעו את האמת, אז אני... אני אסביר. קודם כל שתקתי שנתיים. לא עניתי בכלל. כללות, חרפות, השמצות, הכל. אחר כך אמרתי, בגלל שכבוד התורה ומה שאני פועל, וזה משפיע על אחרים ומקלקל אחרים אם לא יודעים את האמת, אני יותר לא שותק. אז עניתי עניינית. וכמה רבנים שכללו אותי ועשו וזה וזה וזה, הורדתי אותם ככה, אתה יודע, לגיל הרך. דודי, מוישי, אתה מבין, החזרתי אותם להיות תינוקות של בית רבן. זהו. אם אני הייתי צריך לענות על כל אחד שמה שדיבר נגדי והכל, אני צריך לחיות אלפי שנים. לא אספיק. אני אחד והמדברים אלפים ורבבות. ככה זה בחיים. כן, הנה פה יש שאלה. ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. ברוך הבא, שמחים שוב לארח אותך כאן בעירנו. לא מובן מאליו, זכות גדולה מהקדוש ברוך הוא לארח צדיק כמוך, בשם כל הקהל הקדוש הזה, אני אומר את זה. ביום הולדתו של אדם, מזלו גובר. ככה גם כוח התפילה, הברכות, כל מעשה בעצם. בן כמה אתה? 35. ותודה לשם על עוד שנה של חיים, ובפרט על עוד זכות גדולה לעשות ערב כזה. והיא רצון שהטווח של זיכוי הרבים הזה עוד יגדל, כי זה נהיה יולי ינואר, יולי ינואר, יולי ינואר, יהיה רצון שיגדל הטווח הזה. תודה לבורא על כך. אתה תמיד מברך אותי ואת כלל עם ישראל, ואני חושב שהגיע הזמן שאני אברך אותך ביום זה, מכל הלב שלי. אני רוצה לברך אותך, שכל המראים בישים, וכל חוסמי התורה, וזיכוי הרבים, וכל המפרעים לך בעבודת השם, הכל נכבדה ונפלאה שאתה עושה, שימנע השם באדם, ויעצור באדם, ולא יצליח, ולא בגרם, ממה שמנסים לעשות. שהשם ימטיר עליך שלווה, ונחת, ושמחה, ועוד לאלה ולאלה תזכה את הרבים, וימטיר עליך הבורא את כל הברכות בתורה, ללמוד וללמד, לשמור ולעשות את כל דברי השם, באהבה, ביראה, בשמחה ובזריזות, וכן לכל עם ישראל, שנזכה לגאולה שלמה מהרה השנה, ולתחיית המתים מהרה השנה, ותמיד שבנו אהבת חינם, וכך תתוקן השנאת חינם, אמן כן יהי רצון. אמן. ברכה לזיווגים, יוסף רחני בן יהודית, לזיווג הגון מהרה השנה. אמן. וכן לאביתר בן יפעת, למשפחת איתך כמדומני, שטרית, משפחת שטרית. אמן. ואם אפשר גם ברכה עבורי לזיווג הגון מהרה השנה, עם אישה כשרה לפי הטוב הישר בעיני השם. אמן, הסתכלת על העזרה, אולי היא שמה. אולי. ברוך תהיה, תודה לכולכם, בשורות טובות. שאלה אחרונה. שלום, תן לה בחור. תן לו. תן לי שקט. ערב טוב, כבוד הרב. אני, יש לי שאלה שכבר תלו אותך כבר הרבה פעמים, והאמת שזה ממש מפריע לי אישית. אני חזרתי בתשובה לא מלאה כמו שאתה מתאר אותה, אבל משתדל מאוד ועולה שלב שלב כל פעם דרך הרב זמיר כהן. ואני למדתי שכל יהודי, והוא יהודי, צריך לתת לו גם את הכבוד שלו, לא שחס וחלילה, אני יודע, יש ביניכם דברים. לי זה מפריע בתור יהודי לראות שני רבנים גדולים לפי דעתי מאוד, בחילוקי דעות כאלה,
ולי אישית זה כאילו מפריע, אני בטוח שלא עוד הרבה. לפי דעתי, הצנועה, אתם צריכים לשבת על זה ולדבר על זה, כי יש פה שתי גישות שונות. לך יש את הגישה של אני אומר את מה שצריך, עוד פעם, זה רק דעתי הצנועה, את כל מה שהתורה אומרת כמו שהיא, בלי פלברות, בלי שטויות, ושהרב זמיר, הוא בא לגוע בכאילו אנשים שיקח להם הרבה זמן איכשהו לגוע בהם כמו שאתה נוגע בהם. והוא מושך אותם לאט לאט, הוא כאילו מפתה אותם, ועל זה נאמר שכל היצר הרע בתחבולות תבוא אליו. אז הוא בא אליו כאילו, אתה יודע, תחבולות, מפה תוריד קצת, מפה שם, מפה פה, מפה. הוא בעצם מקרב אותך, מקרב אותך, עד שאתה משתלט עליו. ואז אתה בעצם כובש אותו, ואתה לא הורג אותו. וזה גם חוכמה לפי דעתי, ומעבר לזה גם יש לו המון תורה. אז אני מציע שאולי, אפילו אצלי בבית, תבואו, תשבו, תדברו, איפה שאתם רוצים, אפילו בית מלון, אני אפילו משלם לכם את זה. רק שבו, תדברו, ושלא יהיו סכסוכים כאלה בין יהודים בכלל, ולא יודע מה, את כל המילות גנאי האלה שיש בין לבין וכו' וכו' וכו'. וזה יהיה גם גדול לראות את זה, וזה יחזק המון אחרים לראות את זה. כמו שעכשיו אומרים על כאילו כל הממשלה עצמה, שיהיה נוח וכאילו חזק בשביל החיילים, בשביל זה שאני כאילו נהיה ככה זה מאוחדים, אז עד רבה ועד רבה, היה לרבנים גדולים לפי דעתי. ואחרי זה עוד שאלה, עם חבוד. תגיד לי, מה אתה חושב על זה שהאחים מכרו את יוסף? אני, לפי מה שאני יודע, הם עשו דין תורה. הם היו תלמידי חכמים, נכון? על עצם המחירה. עצם המחירה שהיא לא ראויה, שהיא לא ראויה, אבל לכל אדם יש את הבחירה שלו, וכל אדם עושה טעויות, ויש לו גם את האופציה לחזור עליהם בתשובה ולחפר עליהם. שואל אותך שאלה. כן. מה אני חושב על זה? לא ראוי. לא ראוי. אתה יודע מה התגלגל מזה? שירדו אבותינו למצרים והתענו שמה 210 שנים, 10 הרוגי מלכות, השואה ועוד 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 הרבה צרות רק מהמחירה הזאת. עכשיו, מר זמיר מכר אותי. כשהיה בחירות, הוא השתתף במכתב נגדי, ובמכתב כתוב שאסור להתקרב אליי, אני קורח ועדתו, ואסור לתרום לו, ואסור ואסור ואסור. אני אמרתי מבדיקה שאני עשיתי שהוא לא חתם על המכתב, שהם זייפו את זה. ואז הוא אמר, לא, אני חתמתי על המכתב. אני חתמתי על המכתב, כן. הבן אדם הזה, אני גידלתי אותו. תשמע קלטת מספר 75 שלי, שאני מפרסם חוברת שהוא דיבר, ואמרתי לקנות אותה, ואחר כך התפסנו עשרות אלפים והפצנו. בקיצור, האיש הזה כפוי טובה, משיב רעה תחת טובה, לא תמוש רעה מביתו. הוא חזר בו מאז, הוא לא חזר. אחרי זה הוא עוד דיבר בסרטון, נגדי עוד יותר גרוע מהמכתב. כשאני עדיין לא דיברתי נגדו כלום, עד אחרי הסרטון הזה. זאת אומרת, גם על המכתב הראשון לא דיברתי. אחרי שהוא פתח את פיו בהוראה של דרעי, לא הייתה לי ברירה אלא להגיב. ואז קראתי לו פלסטיני. הלכת רחוק נראה לי. הלכתי רחוק? קצת. מה עושים הפלסטינים? יורים עליך טילים, אתה עונה. וכשאתה רוצה להתגונן, הם אומרים איי איי! רוצחים אותנו, תראה, תראה מה עושים. זה הפלסטינים. אבל הוא עושה נגדי ומתלונן. פלסטיני.
בקיצור, אני לא אכנס למה התורה שלו שווה ומה הקירוב שלו ואיך הוא עובד עם זה וכל זה. הגבנו לזה בכמה דוגמאות, אבל אם מישהו חושב פעם לעשות שלום, זה המכה ולא הנפגע. אני מסכים. יופי, אז דבר איתו, נראה אם הוא יסכים. אני מתערב איתך שהוא לא יסכים. אני אעשה את שלי, אני אשתדל. אני רק אומר לך, הוא לא יסכים. זה מיותר... אתה לא מבין, הוא לא יסכים. יש אחד רשע מרושע ששולט בכל השסניקים, קוראים לו דורעי. כולל ברבנים, כולל בכולם. אף אחד לא יכול לזוז אם הוא אומר משהו. כי הם תלויים גם בתקציבים, בכבוד, בקידום, בהרבה הרבה הרבה דברים. הוא שולט על השיבר. הבנת? זאת הבעיה. וזה כל הרבנים שיצאו נגדי, זה באותה הוראה של אותו רשע מרושע. זהו, הוא הפעיל את כולם, הוא עשה את הכל. יש סרטונים שהוא בעצמו הלך להחתים את הרב מויאל, והלך להחתים את הרבי ברוך, והלך לסרטונים שרואים אותו בעצמו, עושה את המעשים. ומתוך הלשכה שלו, היו לי מלשינונים שאמרו לי בדיוק איך הוא מנהל את הקרב נגדי והכל, ופרסמתי את זה תוך כדי והכל. זה המצב, יא חביבי. גם דוד המלך רדפו אותו חינם. גם משה רבנו, כמעט הוסקלוני, הוא עושה להם טובות, מוציא אותם ממצרים, והם רוצים לסקול אותו. מתגעגעים לשומים, לבצלים, לבטיחים. ככה זה ההיסטוריה. מי שעשה טוב בגדול ליהודים, קיבל חלעות. מרדכי היהודי היה טוב או לא טוב? כולם יצאו נגדו, מה אתה עושה? מה אתה עושה? אנחנו חייבים להיות עם אחשוורוש במשתה, אם לא נהיה הוא יהרוג אותנו, זה פה שם, מה קרה בסוף? בגלל זה נהיה גזרה. ומי הציל אותם בסוף? מרדכי היהודי. אבל בסדר, שמעתי אותך, חיבדתי, עכשיו המשימה מוטלת עליך. עוד איזה שאלה קטנה? עוד שאלה קטנטונת. אם יש איזה סגולה או איזה, לא יודע, משהו לעשות כדי לזכור יותר טוב את כל הלימוד. לחזור 40 פעם. 40 פעם באותו דף, כאילו... אותו דבר. אחד אחרי השני? קטע, קטע, כן. ככה כתוב בגמרא. עד שזה מונח בכיסתה. שחוזרים 40 פעם, זה כמו מונח בכיס. בטוח, תמיד תמצא את זה בכיס. אם אפשר לבוא לך לקבל ברכה? לא צריך לבוא, הנה אני משגר אותה. מה השם שלך? שמואל בן דליה. שמואל בן? בן דליה. דליה. כן. השם יזכה אותך לזיכרון בתורה, לקיים אותה. אמן. ולהבחין. גדול בתורה. ולהבחין בין צדיק לרשע, בין טמא לטהור. אמן. ועוד משהו קטן. כן. אם יש אופציה כזאת לעשר דקות אחרי, כי לדון איתך בית, זה משהו חשוב מאוד, ממש חשוב. עשר זה הרבה, אולי דקה שתיים. קיבלתי, משה. יאללה. תודה. אמרנו שאלה אחרונה. רגע, ואפשר, רגע, רגע, משהו אחרון, משהו אחרון. רגע. לברך אותך באריכות ימים. אמן. בשמחת חיים. אמן. בנחת. אמן. וכל הטוב שיהיה, שאני מאחל לעצמי לך, אין סוף. אמן, וכן למר, כן. אמן, בכל השכונה. כן, תן לו, נו, אחרון, אחרון. ערב טוב, ערב טוב, אני מחכה כאן. אני מבקשת לברך את הבן שלי, הרב. נו, הרב, הרב, הרב. ערב טוב לכולם, אנחנו הגענו מאשקלון. הרב, אתה מן הגנה, השם ישמור אותך ואת כל עם ישראל. אמן. אני מבקשת לברך את הבן שלי, עומר יצחק בן סמדר, חייל פצוע על כיסא גלגלים. רפואה שלמה. אני מבקשת הרב, תודה. רפואה שלמה. תודה כן. לכל עם ישראל. שלום עליכם הרב. שלום. מה התפקיד של שני המשיחים, משיח בן יוסף ומשיח בן דוד? והרב אמר שיוסף עצמו הוא יהיה המשיח בן יוסף. ומצד שני לגבי לא, משיח... לא, אז מה? הבנתי שיוסף כאילו, לא יוסף עצמו. הזרע, מזרע יוסף? מישהי, כן, לא, כן, ודאי, מזרע יוסף. משיח. אוקיי, מה, כן. יש במכתב מאליהו על שני המשיחים, אתה יכול לקרוא שם, אתה מכיר מכתב מאליהו?
משיח בן יוסף התפקיד שלו לקרב את הגאולה, משיח בן דוד לגאול אותנו סופית. זה בקצרה. אבל תקרא שם במכתם מניה. מה? לא שומע. למה לא מספיק שמשיח אחד יעשה את שתי התפקידים? משיח בן יוסף הוא גלגול של ירובעם בן נבט שהחטיא את הרבים, הוא צריך להיות מזכה הרבים לתקן את זה. יש אומרים שזה אביה בנו, יען נמצא בו דבר טוב. אבל בכל מקרה, זה פעולה אחת, לקרב את הגאולה, בפעולה שנייה זה להיות מלך המשיח ממש, כמו שהיה דוד מלכנו. הרב, לגבי מה שהרב דיבר קודם לכן, כן. מה שעשה שלמה המלך, כן. עם שימים בן גרה, כן. למה היה צריך לעשות? דוד, דוד. כן, אבל דוד המלך אמר לשלמה, ועשית כחוכמתך. כן. למה פשוט לא לעשות איזשהו המטלה מסוימת כדי לגלגל את המוות הזה? הנה, זה המטלה שהוא עשה וגלגל. לא, למה הוא צריך לעשות המטלה? הרי כל העניין הוא ש... אחרת זה יראה נקמה. כל העניין שלא יראה נקמה? ודאי, אם הבן קם והורג את הזה, אז אומרים זה נקמה, אבל אם הוא עובר על דבר מלכות, שלא קשור לכלום, אני אומר לך, אל תצא מירושלים. זהו, אתה עברת על דברי המלך, היה מיטה. Thank you very much, אני מודה לכם מאוד. הכל ידוע, והכל יש שם חובה, והכל יאמרו, והכל יאמרו, אין קדוש כשם. הכל ידוע, והכל יש שם בחוכה, והכל, והכל, והכל יאמרו, אין קדוש כשם. הכל ידוע, והכל ישם בחוכה, והכל, והכל, והכל יאמרו, אין קדוש כשם. והכל יאמרו, והכל יאמרו, אין קדוש כשם. הכל ידוע, והכל ישם חוכה, והכל יאמרו, והכל יאמרו, אין קדוש כשם. הכל ידוע, והכל ישם בחוכה, והכל, והכל, והכל יאמרו, אין קדוש כשם. הכל ידוע, והכל ישם בחוכה, והכל, והכל, והכל יאמרו,